יום שבת בבוקר, 7 לאוקטובר, סביב 6:30 בבוקר, מתחילים לשמוע אזעקות. עולה על מדים, זורק כמה בגדים, חולצות בתוך התיק שלי, זורק את זה באוטו ונוסע. ב-6:30 הגעתי לש"ג להחליף שמירה. בדיוק ב-6:30 התחילו אזעקות. רצנו ישר למיגונית ליד הש"ג, אני וזאת שבדיוק החלפתי בשמירה. 6:30 בבוקר מתחילות האזעקות, רצה עם פיג'מה, כפכפים והנשק למיגונית במגורים. יום שבת בבוקר הייתי במסיבה, בערך ב-6:40 התחילו לירות טילים. ידעתי שהולכים להקפיץ אותי לבסיס, אז התקשרתי לאבא שלי, אמרתי לו שיכין לי תיק ושיבוא לקחת אותי לבסיס. שמחת תורה בבוקר, אני ישן בבית, בכפר הורה בעמק חפר. 6:30 בבוקר, מתעורר מהאזעקות בטלפון. מבין מיד שהמצב הוא לא סבב רגיל, מתחיל להתלבש, במקביל מקפיץ את כל המחוז, מתחיל להתקשר לאנשים במטה ואומר להם, קדימה, תמצימו לכיוון המחוז, עולה לרכב, מתחיל לנסוע. אני לא בבסיס, אני בבית. שעה 6:30 בבוקר, אנחנו שומעים את האזעקות מתחילות בעיר באר שבע, איפה שאני גר. אני עולה על מדים, מארגן תיק ומקבלים הודעה מהמחז להגיע ליחידה. אני יוצא ממושב מבקיעים איפה שאני גר, והחמ"ל נמצא בבסיס אורי מחוז דרום. והיה ממש מטחים כאילו חזקים שלא היה אפשר לצאת הרבה זמן. אני מתחיל לנוע לכיוון המחוז מהעיר באר שבע. התחלנו נסיעה, נסענו לקיבוץ רעים. נכנסנו לתוך קיבוץ רעים, ושם שמענו שיש חדירת מחבלים. עכשיו, חדירת מחבלים, אתה לא באמת לוקח את זה ברצינות, אתה בטוח שזה מחבל 2, ותוך 10 דקות יפתרו את הסגה, אבל זה לא מה שהיה. ישבנו 18 איש בתוך ממד, התחלנו לשמוע צעקות בערבית, נכנסו 5 מחבלים לתוך הבית שלנו, והתחילו לנהל קרב מתוך הבית שאנחנו היינו בו. כשאני מגיע לצומת שדרות, אני רואה רכב שנמצא בנתיב שלי, שעשה תאונה ופגע בחומת מפגע שמפרידה בין שני הנתיבים. אני בולם חזק, עוצר, יוצא מהאוטו, רץ לבן אדם. אני חשבתי שמדובר בתאונה רגילה. כשאני מגיע לאוטו, אני רואה שהאוטו מכוער לגמרי, ספג הרבה מאוד ירי, ואני רואה בן אדם בפנים, גבר בן 30, בסוג של הכרה מעורפלת, ואני רואה שהוא קיבל לפחות קליע אחד. אני מוציא אותו מהאוטו שלו, סוחב אותו לאוטו שלי וסוגר את הדלת. אני מתחיל לשמוע יריות, אני שומע צעקות בערבית, אני מסתכל שמאלה, אני רואה טנדר לבן כמו שרואים בחדשות, עם 5 מחבלים בארגז, ובשנייה שאני קולט אותם הם פותחים עלינו בירי. אני דוחף את הבן אדם בחזרה לאוטו, בזמן שאני דוחף אותו, אני מרגיש שהוא סופג עוד כלים, אני מרגיש את העדף על היד שלי. דוחף, סוגר את הדלת כמה שאני יכול, רץ מאחורי אוטו וקופץ. בזמן הקפיצה שלי, אני סופג גם אני כדור ברגל, בירך הימינית, סמוך למפסעה. אחרי שספגתי את הכדור וקיבלתי את המחסה, אני מוציא את האקדח שלי ומתחילים איזשהו קרב יריות. ואני נמצא בסיטואציה בה 5 מחבלים פותחים עליי בירי, עם כולם עם קלצ'ניקוב עם נשקים ארוכים, ואני עם אקדח. אחרי כמה שניות, אחד מהמחבלים נופל מהירי שלי, בתוך הארגז. שאר המחבלים מחליטים שהם לא עוצרים את האוטו וממשיכים קרב ירי איתי, אלא מעדיפים להיכנס לתוך שדרות, כדי להמשיך את הזוועות שהם עשו שם. בערך אחרי שעה שאנחנו במיגונית, קורזים כאילו בקריזה של הבסיס שיש חדירת מחבלים, אמת אמת חדירת מחבלים. אנחנו לא מוכשרים על נשק קבוע, אנחנו לא לוחמים. אז אני וזאת שהייתי במיגונית החלטנו להישאר במיגונית. דרכתי את הנשק וכאילו הייתי מכוון לזה שיש מצב שהם ייכנסו, וכאילו, ובזמן הזה שומעים יריות, צעקות. אני מגיע ובדרך אני רואה התכתבויות בוואטסאפ, חשש לחדירת מחבל למחנה. לא מחבלים, מחבל. תוך כדי הנסיעה לכביש 6, אני מתחיל לקבל דיווחים מהמחוז שיש חדירה. בהתחלה אני מודה, זה נשמע לי מופרך לגמרי.
אומר, תבדקו, אחרי איזה דקה מבין שזה דיווח אמיתי. אני ממשיך בנסיעה הכי מהירה שאני יכול, דורך על הגז. התחלנו לשמוע שיש יריות. הבנו שאם אנחנו נשאר במיגונית, הם יבואו אלינו. אז החלטנו שאנחנו רצות לחמל בבת אחת ויוצאות משם. ברגע שאנחנו רצים, המחבלים רצים מאחורינו ומתחילים לירות עלינו. קיבלתי כדור ברגל, ברגל שמאל. המשכתי לרוץ כמו מטורפת, לא הסתכלתי לאחור בכלל, אף לי כפכף. המשכתי פשוט לרוץ עד שאני מגיעה לחמל משהו כמו איזה 2-3 דקות. למזלים באמת לא המשיכו לרוץ אחריי. כשהגעתי לחמל בהתחלה הם לא פתחו לי, בגלל שגם הדלת הייתה סגורה וגם כנראה אולי הם פחדו שהמחבלים באמת מאחוריי. ברגע שהגעתי לחמל עשינו לעצמי סוג של חבישה כזאת, סתם איזה קפוצ'ון שהיה בכדור שקיבלתי. בזמן הזה כבר דיברתי עם המשפחה שלי, הרגעתי אותם, אמרתי להם, אני הגעתי למקום בטוח, מוגן, לא יכולים להיכנס אליו, יש מחבלים בבסיס, וקיבלתי כדור, אבל אני בסדר. ואנחנו 18 איש בתוך ממד ממש קטן, כולם שומרים על שקט, אני מחזיק את הדלת של הממד כדי שאם הם ינסו לפתוח הם לא יצליחו עם עוד בן אדם. ואחרי כמה דקות של חילופי אש, פתאום אני מרגיש שאחד מהם מנסה לפתוח את הדלת. אז תפסתי יותר חזק את הדלת, והבן אדם שאיתי גם תפסנו את זה הכי חזק שאנחנו יכולים. המחבל ניסה לפתוח את הדלת 10 שניות, הבין שלא עובד לו, שהמנעול תקוע, ירה שתי כדורים בדלת. עכשיו אני רואה את החור של הכדורים מול הרגל שלי, ומסתכל לעצמי על הרגליים ולא רואה שלי לא קרה כלום. אני מסתכל אחורה ואני רואה את כל הרגל של אח שלי דם. חיכינו עוד קצת, ואז עשינו לו אחרי 3 דקות חוסם עורקים, מאולתר עם חגורה וטלפון. אני מתיישב על הרצפה, אני פותח את המכנס קצת, מסתכל על הפצע, רואה שכן יורד דם, אבל לא בכמות שנראה כאילו פגע לי בעורק. אני קם ומתחיל לנסוע בחזרה. כשאני מתחיל את הנסיעה, אני מתקשר לאבא שלי ואומר לו שירו בי, ושאני הולך לפגוש אותו בצומת מבקים, אני בדרך. כשאנחנו מגיעים לצומת יד מרדכי, הבן אדם מאבד הכרה לגמרי מאחורה. כשאני מגיע לאזור צומת מבקים, במרחק של 200 מטר, אני מזהה רכב לבן עם שני חמושים שמכוונים אליי, לעברי, בלי שום סממן ישראלי. היה לי סיטואציה מאוד דומה כמה דקות לפני כן, אז אני הייתי מאוד מאוד מוכן לעוד קרב יריות, כבר האקדח שלי שלוף מכוון אליהם, וברגע האחרון אחד החמושים שם כובע זוהר, סממן כלשהו של ביטחון, הוא מזהה שאני על מדים, ובעצם מנענו איזשהו דוץ. אני עוצר את האוטו לידם, פותח את הדלת, נופל מאוטו, אומר לאחד האנשים שם, לאחד מהחבר'ה של הביטחון, שיש לי בן אדם פצוע באוטו. שומעות הרבה ירי, צעקות בערבית, פחד שאי אפשר כאילו ישר לתאר אותו. אני מקבל טלפון מאהרון פרז, אומר לי, הרס"ר, איפה אתה? והוא בוכה לי בטלפון, תגיעו לפה, יורים עלינו, יורים עלינו. אני חובר למפקד המחוז בכניסה למסלול, אנחנו מתחילים לצמצם לכיוון הבסיס. אנחנו חונים בשער האחורי של הבסיס, איזה 10 מטר, ומתחילים לנוע ברגל. חובר לרס"ר, כאילו יש אקדח לי בכלל לנשק. אנחנו מתקדמים ואני מבין שהמחבלים חדרו דרך שער 4, אז אני מזהה שם 5 אופנועים. פתאום אנחנו מתחילים לשמוע יריות ופיצוצים שמתחילים לנסות לפרוץ אלינו, לחמל. דלת, דלת הם עברו עד שהם ממש הגיעו לדלת האחרונה. ובזמן הזה שהבנתי שאני חתלמות, אז התחלתי לשלוח הודעות פרידה למשפחה שלי, לחברות שלי. ואז פשוט חיכינו שברגע שהם ייכנסו, אז כאילו יערגו אותנו. אז אני, היה לי נשק אחד, ולמפקדת אורנית היה עוד נשק, אז היא כיוונה את הנשק שלה, והנשק שלי, אני, בגלל שקיבלתי כבר כדור ראשונה, אז הבאתי אותו להנגד שהיה איתי. הוא היה ממש, כיוון את הנשק ממש מול הדלת, והם הפילו אותו כבר כאילו איזה 10 דקות לפני שהם נכנסו. הוא נפל, ואז אחת הסמבציות לקחה לו את הנשק. בזמן הזה אנחנו כולנו מתחת לשולחן. 2 מכוונות את הנשק לכיוון הדלת לחכות שהם יגיעו. ואז הם פשוט, שלחתי למשפחה שלי הודעה קולית אחרונה של צרור יריות ורימון של פיצוץ.
נכנסו, פשוט התחילו לרסס אותנו בכדורים בלי סוף, פשוט בלי סוף. ואני בשלב הזה כאילו לא הבנתי מה קורה, כאילו, כי המשכתי להרגיש, המשכתי לשמוע אותם, וחיכיתי פשוט לכדור שיהרוג אותי, כאילו, וזה לא קרה. ואז אני מרגישה שהם נשארים שם, והם ממשיכים לחפש כל מיני מסמכים, מדברים קצת בערבית, ואז עוד פעם הם ירו עלינו, כמו וידאו הריגה כזה. ואז הם יצאו. לא הבנתי מה קורה לי בגוף, כאילו... לא הבנתי, חשבתי שאני מתה, אולי ככה מתים, לאט לאט, כאילו... אולי אני גוססת, אולי זה עוד כמה שניות. היינו 3.5 שעות בתוך הממד, שכל הזמן יש תחלופה של מחבלים. בתוך הבית שלנו, הם פתחו שם את המפקדה שלהם. אנחנו בשקט, ואני רואה אותם בחור של הדלת, וחיכינו שם עוד כמה דקות, ופתחנו טיפת החלון בצד השני כדי לנשום אוויר. אנחנו יודעים שיש כוחות בדרך אלינו, ואנחנו רואים מישהו הולך מקופף עם מדים של צהל מתחת לחלון שלנו. לחשנו לו לבוא לעזור לנו, זה היה מחבל במדים של צהל, הוא התחיל לראות עלינו, נתן כמה כדורים ואז סגרנו את החלון, לא פגע באף אחד. רב איתנו על החלון גם איזה דקה, שתיים, ושחרר. אבא שלי מגיע, והוא מפנה אותי בעצם לברזילאי. מגיע לברזילאי, נותנים לי קצת מורפיום להרגעה, ובעצם מתחילים לזרום עוד ועוד ועוד פצועים. 2, 4, 6, 8, 10, מגיעים לעשרות. בעצם ברזילאי מתחיל לספוג איזשהו עומס. כשאני נפצעתי, אחותי התקשרה לחברה שלי, לאלינה, ואמרה לה שנפגעתי. חברה שלי אחר כך התקשרה לאבא שלי, שכבר הייתי במיון, והוא אמר לה שאני בסדר, שלא ידענו, אבל שבזמן הזה כבר יש איזושהי לחימה בתוך הבסיס, והיה לה חשוב להתקשר, לשאול אם אני בסדר. רק אחר הצהריים, הודיעו לי שתקפו את הבסיס, ואחרי כמה שעות הודיעו לי גם שהיא נפלה בקרב. היינו 7 שעות בתוך המיגונית. יש לי אח תאום ואח גדול. כתבתי שיש חדירת מחבלים בבסיס שלי ושאני מפחדת שיקרה לי משהו. לא רציתי לי לעשות את ההודעה הדרמטית של אני אוהבת אתכם, כי באמת באמת קיוויתי שהסוף שלי יהיה טוב כמה שאפשר. למרות שהמחשבות היו... קשות, כאילו. מדברות בינינו כמה שיותר בלחש, מפחדות, כאילו, ששומעים אותנו. יש לנו בקבוק מים לידינו, מרימות אותו שלא יעשה רעש, בקבוק פלסטיק. אפילו את הדריכה של הנשק חיכינו שיהיה ממש יריות כדי שנוכל לדרוך ולא יהיה את הרעש של הדריכה. כל רעש מקפיץ, כי מרגיש קרוב אלינו, כאילו, שהולכים ליד המיגונית, שומעים קרב מטורף. כוח של 414. הגיע למקום, אני נשאר בחוץ על הגבעות, מאבטח את האופנועים שהחבר'ה לא יברחו. המחז חותר ונכנס פנימה וחובר לכוח של 414 לתוך הבסיס. אני מתחיל לנסות להבין תמונת מצב, אני רואה חיילים, אני מבין, מניח שזה חבר'ה של 414 שהם צמודים למגורי בנות אצלנו. מתחיל לצעוק להם, בנו על הרגיל מתחילים לראות עליך, וככה בהתקלויות. נופף בקומטה, צועק להם צהל צהל, עוצר את הירי וחובר אליהם בצעקות. לוקח נשק מאחד מהחיילים שם, מנהלים שם התקלות עם משהו כמו, לדעתי זה 3 מחבלים שמנהלים שם התקלות איתם. אחרי שהמחבלים משם מחוסלים, אנחנו יוצאים באיזשהו איגוף מכיוון דרום, ממקמים שם חוליית חיפוי על הגג, מנחה אותם לנהל לטפטף אש פנימה. תוך כדי זה אני מדבר עם הסמגדית של 414, נטה, היא שולח לטצה שלה, מתוך הטלפון, טצה של המחנה, שני מחבלים שהיו במרחב המשן יוצאים בעצם משני הכיוונים, זורקים מטענים ורימון, יש שם התקלויות בשני הצדדים, הם מחסלים את המחבלים. במקביל לזה, הסגן שלי בינתיים הגיע לכיוון השער כניסה, הוא מתחיל להזרים כוחות שמגיעים פנימה. אנחנו ממשיכים להתקדם אחרי ההתקלות הזאת, ואז כבר מגיע גם מפקד מלי עם עוד סדק שלו, חבר'ה גיבורים שעזרו לנו מאוד. אנחנו מסיימים את ההתקלות הזאת, מתקדמים באיזשהו איגוף מסביב לחמל. אני יודע כל הזמן שאני רוצה להגיע לחמל, כי אחת מהקצינות דיווחה שהם חודרים לחמל, אני דורכת את הנשק, את זאת אלינה דיווחה. אנחנו מצליחים להגיע לכיוון המיגונית, עם עוד חבר'ה שחברו לפה, מנהלים שם קרב עם 3 מחבלים. בזמן הזה אני שוכבת, מדוממת, ופתאום אני מרגישה מישהי לידי שנושמת. התחלתי למשש אותה כזה, התחלתי גם בכללי להבין
לראות מי חי, מי לא. כאילו הרגשתי שכולם מסביבי גופות, ורק אחת נושמת, אז נגעתי בה, ושם היינו ביחד, החזקנו ידיים. פחדנו שהם יחזרו. אני פחדתי שאני לא הולכת להישאר בחיים, כי כבר הבנתי שאני קיבלתי יותר מדי כדורים ואני מדממת, ושהזמן שלי מוגבל בעצם, וגם לא חשבתי שמישהו יבוא. ניסיתי לשלוח הודעות, SOS כזה שניסיתי לעשות, אבל לא היה קליטה פשוט, הם שברו הכל. אנחנו מחכות ומחכות, מחזיקות ידיים, היא כל הזמן ניסתה לבדוק כזה שאני לא נרדמת ומתה. הצלחתי להוציא לה את החולצה של המדים, וניסינו עוד פעם לעשות לי עוד איזה חבישה, כדי שאני לא... שאני אנסה פחות לדמם. היא, תודה לאל, קיבלה כדור אחד. אז הייתה במצב יותר טוב ממני. ואז אחרי 4 שעות, פתאום התחלנו לשמוע דיבורים בעברית, ולא ממש הבנו אם זה עברית או ערבית. ואז הם עברו דלת דלת, חיפשו ממש בפנסים, ואז הם הגיעו לחדר שלנו, ואז צעקנו להם. שם כאילו פתאום היה נקודת אור ממש גדולה, כי הבנתי שאולי אני אשאר בחיים. רצים פנימה מיד לתוך החמל, גם כן בכניסה צידית, צורקים את החמל מאוד מהר, מגיעים אליהם, פותחים את הדלת של החמל המבצעי, יש לנו שם 4 חיילים הרוגים. ועוד 2 חיילות, קצינה וחיילת עדן וסער, שפצועות שמה, מחלצים אותם מאוד מהר. ואז הם פשוט הוציאו אותי משם, חילצו אותי בין כל הגופות ופינו אותי לסורוקה. אנחנו שומעים דפיקות על החלון, זה צהל, שמענו שיש פה בני ערובה. עכשיו אתה בספק כמה להאמין לזה, ושוב עוד פעם דפיקות, זה צהל, שמענו שיש פה בני ערובה. שוב פעם, אף אחד לא עונה. פעם שלישית, הוא אומר, זה פעם אחרונה שאני שואל, זה צהל, שמענו שיש פה בני ערובה, פתחנו את החלון, אמרנו יאללה. זה באמת היה צהל. באו, לקחו את האנשים שהיו איתנו בחדר, נשארנו אני, אח שלי, חובש קרבי לשעבר, לוחם עגלן לשעבר, בתוך החדר, ופרמדיק שנשאר איתנו, את כל השאר הוציאו. כל הזמן יש עריות. החלפנו לו חוסם עורקים והוצאנו אותו מהחלון עם סדין. את אח שלי. המחבלים קלטו שהוצאנו אותו, לא המחבלים שבתוך הבית, מחבלים אחרים, והתחילו לפתוח עלינו באש. הם לא פגעו כי היינו בתוך שיחים, אבל חלק מהכדורים אתה רואה אותם עוברים לך ליד העיניים, אתה מרגיש את הפיח מאחוריך מתפוצץ עליך, וכמה דקות אחר כך זרקו רימון. הרימון נפל 1 מטר מאיתנו. כולם נשכבים על הרצפה, אני נשכב על אח שלי, נפל, הרימון לא התפוצץ. התחלנו להחזיר להם אש, התחילו להגיע אלינו כוחות, ואז הם הבינו שלא עובד להם, אז הם זרקו בקבוק תבערה על השיחים. הדליקו את השיחים שטיפלנו באחי הבכור, משם העלינו אותו מהר על הלונקה והתחלנו לרוץ, בלי חיפוי, בלי כלום. הצטלב לי שם עיניים ממחבל, הוא התחיל לראות עלינו, לא פגע באף אחד. בסוף הגענו למרפאה, שם חברנו לאבא שלי. משלימים פריקות פה על כל המחנה, מוצאים עוד 2 חיילות בריאות ממגורי הבנות וחיילת פצועה. אחרי כבר 7 שעות שאנחנו נמצאות במיגונית, אנחנו רואות שכאילו בערך יש 40 דקות של שקט, אין יריב. ואז אנחנו מתחילות לשמוע קולות רק כאילו בעברית. אנחנו כל הזמן כאילו מנסות להקשיב איזה שפה אנחנו שומעות. קח אותו, אני הולך שנייה עם המפקדים. שמענו רק עברית. יהיה בקשר במשנית. ואנחנו עדיין כאילו חוששות להגיד שאנחנו נמצאות שם. אבל אז המפקד בסיס הגיע לדלת של המיגונית, שאל אם נמצאים שם אנשים, מסתכלות אחת על השנייה, כאילו מתלבטות אם להגיד או לא, בסוף מחליטות להגיד. אני משלים סריקות לכיוון השם ג', מוצא שם ביטחונית נעולה, פותח, ומגלה את שתי הלוחמות שהיו בשם ג', מוציא אותם, והאמת שזו הפעם הראשונה שחייכתי לדעתי באותו יום. אחת קצת בכתה, עם השנייה ממש שמחה, הם היו מאוד בלחץ, הם כבר לא היו בטוחות אם שומעות צעקות בעברית או בערבית, וכל פעם שהתקרבנו אנחנו צעקנו צהל צהל, כי זה הדבר שלא רציתי שיקרה, שיקרה דוץ. כשהם הבינו בסוף, הם אמרו לי שהם שמעו את הקול שלי, שזה הרגיע אותם. אנחנו נכנסים לתוך המחנה בשעה 11:30, אחרי שכל האירוע מסתיים, ועדיין מתארים פה את המקום. מבט ראשוני, חורבה. הרבה הרס, מלא, הכל מנופט, שבור, גופות. מתחילים לרכז את כל הגופות ואת כל הפצועים, והם מפנים אותם מכאן ומתחילים להחזיר את הבסיס רגע לשגרה. עלינו על טנדר, שמנו את אח שלי בבגאז', אני ישבתי איתו בבגאז' והתחלנו נסיעה בתוך קיבוץ רעים, עד שהגענו לכניסה וכוחות צהל לקחו אותנו לבית חולים.
הגעתי לסורוקה, נכנסתי לחדר טראומה וביקשתי ישר מהטלפון של החייל להתקשר לאבא, שידע שאני חיה. קיבלתי כדורים בשתי הרגליים, ביד שמאל ובכתף. במוצ"ש כבר עברתי לשערי צדק בירושלים. הייתי מורדמת ומונשמת, קיבלתי 4 מנות דם. הוציאו ממני סך הכל בניתוחים 10 כדורים, אבל יש כדורים שגם נכנסו ויצאו. ותודה לאל, אני פה, ואני יכולה לספר את הסיפור. אני חושב שמי שהיה אומר שהוא לא מפחד, הוא משקר. אני חושב שכל בן אדם בסיטואציה כזאת היה מפחד. פחד זה בסדר, פחד זה בריא. השאלה זה מה עושים כשיש את הפחד הזה. בטבע שלי אני החלטתי שאני פועל. אני לא קורא לזה גבורה ואני לא קורא לזה להיות אמיץ, זה לא, אני עשיתי מה שצריך כדי לשרוד. נלחמנו ב10 מחבלים מזוודים מכף רגל ועד ראש, בטזקה, ב-RPG, במטענים, ברימונים. נלחמנו איתם עם ציוד הכי פשוט שיש, M16, בלי מטולים, בלי רימונים, מקלע אחד, קלה וחצי, אבל עם הרבה הרבה רוח לחימה, ועם אמונה בערכים ועם אמונה בדבקות במשימה. החבר'ה של 414 החליטו לחתור למגע לתוך המחנה הזה, נהרגה להם פה לוחמת. המ"פים שלהם נפצעו פה, הם נלחמו פה כמו אריות ולוויות, וחתרו למגע כדי להביא לשחרור המחנה הזה. החבר'ה שהצטרפו אלינו ממעלים, מפקדים בכירים שעומדים בראש אנשיהם ומסתערים קדימה, הובילו לשחרור של המחנה הזה. גבורת אנשי המחנה עצמו, המחנה שלי, המחוז שלי, לא תכננו לעמוד באתגר כזה, לא דמיינו את האתגר הזה, אבל הוכחנו שאנחנו יכולים לו, כי אין לנו ברירה אחרת. כי זאת הארץ שלנו, ומי שרוצה לחיות פה צריך להיות מוכן לשלם מחירים, וצריך לפעול מתוך דבקות במשימה, מתוך אחריות ומתוך ראות, ולכן ביחד ננצח. עברנו אירוע, עברנו טראומה, אבל אנחנו חייבים להמשיך הלאה, והמחוז יודע לעבור מ-0 ל-100, ולתת את כל הכוחות על מנת להצליח במשימה. ספגנו, חטפנו, אנחנו ננצח בסוף.